מי שזקוק לעוד הוכחות על הפוליטיקה שעומדת מאחורי ההפגנות בפתח תקווה, יוכל לראות כאן מיד מה חושבת המדינה, מחלקת הבגצים בפרקליטות המדינה, על העתירה שהוגשה בדרישה לחקור את נתניהו בפרשת 3000, פרשת הצוללות. ציטוטים מעניינים עוד מעט כאן. אבל קודם, שאלת השאלות, האם ראש הממשלה בנימין נתניהו צריך להשעות את עצמו? על השאלה הזאת שאף רעיון אינו שלם בלעדיה, נדרש לענות היום יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יצחק הרצוג. אני לא נכנס לעניין הפלילי עצמו, לא לכוונה, ולא לראיות ולא לממצאים, זה בוודאי אך ורק לרשויות החוקרות, אבל אני מדבר על כל מה שקורה מסביבו, הרי יש לו אחריות גדולה, גם מיניסטריאלית, לכל מה שקורה באקווריום שלו, וכל מה שקורה מסביבתו, ובנסיבות הללו, לאור עומס החקירות, הוא שאמר שאולמרט לא יכול לתפקד, הוא נמצא באותו מצב בדיוק. התשובה הזאת של הרצוג לא מפתיעה כאשר היא באה מפיו של מישהו יריב פוליטי של ראש הממשלה, ברור שהוא יוצא בהתפטרותו. היא מפתיעה כי היא באה גם מפיו של הרצוג הפרקליט, העורך דין, מי שמכיר טוב יותר מרבים מאיתנו את החוקים במדינת ישראל. שמעתם, הרצוג לא נכנס לכוונה, לא לראיות, לא לממצאים, ובכל זאת הוא חושב שזו דרישה לגיטימית? הנה קטע נוסף מדבריו של הרצוג הבוקר, בו הוא מתייחס לפרשת עמותות ברק, שבה נחקר בזמנו כחשוד. לפני שנשמע את הקטע, נקדים ונשאל לאן נעלמה המודעות העצמית. תראה, כל אחד יכול להימצא במצב של חקירה. אני בוודאי לא מתכחש לכך. גם אני נחקרתי, אבל לא באתי בטענות כלפי מערכת אכיפת החוק. לא התנפלתי על התקשורת. לא סתמתי פיות של אף אחד. להפך. לא סתמתי פיות, אומר האיש שסתם את פיו בזמן שנחקר ושמר על זכות השתיקה. לא סתמתי פיות. אתמול פורסמה תגובת המדינה על העתירה שהוגשה לבגץ בדרישה לחקור את נתניהו כחשוד בפרשת 3000, פרשת הצוללות. את העתירה הזאת הגיש אייבי בנימין, אחד ממארגני ההפגנות בפתח תקווה, שעל אודותיו סיפרנו כאן בהרחבה בשבוע שעבר, כולל אותה תמונה של ראש הממשלה כפושע נאצי שפרסם בנימין בעמוד הפייסבוק שלו. את הדברים הבאים בתגובה לעתירה שהגיש בנימין באמצעות עורכי דינו, כותבים הפרקליטים ממחלקת הבגצים בפרקליטות המדינה. העתירה אינה מבקשת להעביר החלטה קונקרטית תחת ביקורת שיפוטית כנהוג וכמקובל, אלא שמדובר בניסיון להעביר את ההליכים המתנהלים היום במערכות אכיפת החוק וטרם הושלמו לאולמו של בית המשפט. בנוסף, יש לראות את העתירה כהמשך לעתירות קודמות. כחלק מקמפיין שמנוהל במטרה להפעיל לחץ על רשויות אכיפת החוק, לקבל החלטות כאלה או אחרות, והם דורשים כמובן לדחות את העתירה כפי שנעשה בעתירות דומות, ולחייב את העותרים בהוצאות. חלק מקמפיין, את זה אומרים אנשי פרקליטות המדינה, לא אנחנו, חלק מקמפיין. בואו תראו כיצד נראה הקמפיין הזה של אבירי הצדק והדמוקרטיה מפתח תקווה, הם רוצים ששומרי הסף, היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה, ראש אגף החקירות, שכל אלה יזדעזעו מהתחקירים העיתונאיים. מה אתם רוצים? שימשיכו לגרוס מסמכים, יתאמו עדויות, ישבשו את החקירה? את הדברים האלה כותבים יוזמי העתירה באתר לגיוס כספים, דוגמת הדסטארט שנועד לממן את העתירה הזו. זו שאנשי פרקליטות המדינה רואים בה כאמצעי לחץ על רשויות אכיפת החוק, וזה עובד. למעלה מ-36,000 שקלים גויסו עד כה. והנה תזכורת משבוע שעבר. מה אמר מני נפתלי כאשר ראה בפתח תקווה את אייבי בנימין מגייס כספים לממן את העתירה הזאת? עושה. טוב, אתה יודע מה נתווכח על זה? תראה, אייבי הלך והרים בגץ עכשיו, איזה בגץ מסוים שאני אפילו לא יודע מהו, והתחיל להתרים כספים באמצע ההפגנה. בפעם האחרונה, אני לקחתי אותן ניירות ושמתי אותן בפח. אני מתנער מהאנשים כאלה, אבל אתה יודע, אני לא יכול לשלוט על כולם. אני מגיע להפגין בגלל הדברים שלי. לא נגענו. אז מי מפקח על גיוס הכספים למימון העתירה הזו? האם לא ראוי שנראה את רשימת התורמים, יחשף האינטרס שלהם במימון העתירה? האם ישנם ארגונים גדולים שניצלו לכאורה את מעטה העמימות כדי להעביר כספים למימון העתירה הזאת? חשבנו שמי שהם מדברים על דמוקרטיה ושקיפות גם יבואו לכאן לאולפן לתת לנו תשובות, אבל אנחנו נשארנו עם השאלות.